רשת ב' 26 דקות לפני השעה 8 אנחנו ממשיכים. לא קלים הם חייהם של מנהלי השיווק של חברות וארגונים בעידן הרשתות החברתיות. עליהם להיות עם האצבע על הדופק ולשווק את המוצרים ואת השירותים בו בזמן לכל הרשתות במהירות וביעילות. לעזרתם באה פלטפורמת תירו, ועימנו חייבי יעקב זווירט, סמנכ"לית החברה, הבעלים והיזמת. שלום. שלום, שלום, ערב טוב. אז פרטי, מה באמת הקשיים שמנהלי שיווק נאלצים להתמודד איתם בימים האלה, בתקופה הזאת? הדבר המרכזי שאנחנו זיהינו זה צורך של עסקים קטנים, בינוניים, מנהלי שיווק בתוך העסקים האלה, זה להתמודד עם המדיה בכל הפלטפורמות, אם מדובר על דיוור אלקטרוני, אם מדובר על רשתות חברתיות ועל נוכחות בגוגל, בעצם צריך להיות בכל המקומות כדי לייצר נראות אינטרנטית שבסופו של דבר תוביל אנשים להגיע אליהם, לא משנה אם זה לעסק הפיזי או לעסק הווירטואלי. ומה אתם בעצם עושים בשביל לסייע להם? אנחנו פיתחנו כלי שמאפשר לכל בעל עסק, לכל מנהל מדיה, מנהל שיווק, להכניס תכנים לתוך המערכת הזאת. זאת מערכת בענן, לא משנה אם זה סרטון, תמונה, קישור, הפניה, URL, כל דבר, לבחור את יעדי השידור אליהם הוא מעוניין לשדר את התכנים האלה, ובעצם בלחיצת כפתור אחת גם לדבר את התוכן, גם להפיץ אותו לבלוגים של בלוגר ווורדפרס, וגם לאתרים של וורדפרס, וליעדי פייסבוק, 80 יעדים ביום, באותה לחיצת כפתור בעצם ליצור מה זה לצורך הדוגמה, אם אפשר להבין למשל מה זה יעד פייסבוק? אולי אני אוסיף לדוגמה ואגיד לך, אני לא מנהל שיווק לשמחתי הרבה של שום דבר, חוץ מאשר לשווק את התוכנית שלנו, ובימי רביעי בשעות הבוקר, פחות או יותר, אני צריך לשווק אותה לכל מיני פלטפורמות, כמו פייסבוק, כמו טוויטר, כמו גוגל פלוס. אז איך למשל התוכנה שלכם יכולה לעזור לי? מה אני עושה? אני מכניס את התוכן למקום מיועד בתוכנה שלכם, ואז מה קורה? אני אגיד לך מה עשו שני האנשים שעובדים אצלנו לפני כמה שעות. הם נכנסו למערכת, הם סיפרו שאני עומדת להתראיין בתוכנית הזאת, כן. שמו את קישור עמוד הפייסבוק של התוכנית, והפיצו את זה בדיבור לבערך 5,000 איש שהם רשומים אצלנו במערכת, במקביל ל-80 קבוצות פייסבוק ולדפי הפייסבוק של החברה, קבוצות, הכוונה, קבוצות של בעלי עסקים, קבוצות של אנשים שמתעניינים בתוכן, קבוצות של אנשים שמתעניינים בטכנולוגיה. במקביל הם הכניסו, במקרה הזה זה לא היה דבר הכי חכם לעשות, כי זה לא תוכן מאוד מאוד איכותי, אפשר היה גם להפיץ את זה לבלוגים שאנחנו מחזיקים בבלוגר. אנחנו ממש מתרעמים פה, מה זה תוכן לא ממש איכותי? כי זה משפט וחצי וקישור לעמוד פייסבוק, וזה לא ככה תוכן שיש סיבה להשאיר אותו בבלוג. כן. תוכן שצריך להישאר בבלוג, זה תוכן שיעשה איזושהי עבודה אינטרנטית גם אחרי שאני אעזוב את המערכת, אעזוב את השולחן או אעזוב את המשרד. אתם מספקים למי שמשתמש בשירות שלכם גם איזה שהם מדדים לתוצאות, להצלחה, שאלה מצוינת. כמו ידידי שישב כאן ואמר זה בפיתוח, אנחנו בשלבים מתקדמים מאוד של פיתוח של נוטיפיקציות. זאת אומרת באמת לדעת האם המשוב שהגיע מתוך המערכת שלנו. נכון לרגע זה רוב המשתמשים שלנו מודדים ומעידים על הדבר הזה, שבכל פעם שהם מפיצים מידע דרך המערכת יש להם קפיצה בכניסות לאתר שלהם, אפשר לבדוק את זה בגוגל אנליטיקס, עלייה בכמות הפניות אליהם. בדף הפייסבוק שלנו ובאתר שלנו אפשר לראות את הפידבקים האלה, בעיקר ממנהלי תוכן, ממנהלי מדיה ומבעלי עסקים, שזה חלק מהפעילות המרכזית שלהם, ליצור נוכחות אינטרנטית. לאילו ארגונים הפלטפורמה שלכם מתאימה? זה מתאים לעסקים קטנים, מעסק קטן שהוא one man show, one woman show, קוסמטיקאית, מרצה, מרצה, מאמן, מתאגרף, ועד היום יש לנו משתמשים שהם חברות טכנולוגיות, ספריות עירוניות, אני יודעת מה, תיאטראות, מגוון מאוד גדול. כל מי שבעצם רוצה ליצור סיטואציה שהוא מפיץ את המידע שלו ברשת בוא נשמע חלק
זה לא ניקולה? טוב, טוב. חשבנו לשמוע אינסרט מתוך האתר שלכם, אבל נבחר, נעשה משהו אחר, נשאל אתכם משהו אחר. לסיום, כמה זה עולה, השירות שלכם? השירות שלנו, העלות הבסיסית שלו מתחילה מ-79 שקלים לחודש פלוס מע"מ, וככל שהחבילה גדלה, מגיעים עד 200 שקלים לחודש פלוס מע"מ. יש לנו גם עסקאות בנדל, ואפשר לרכוש מאיתנו שירותים נוספים, למשל סיוע בנושא כתיבת התוכן, או הקמה של הפלטפורמות, כגון למשל בלוגים של בלוגר ווורדפרס. אני רק רוצה לציין, סיום, בוודאי, שאנחנו עוסקים כל הזמן בפיתוח של הקונספט הזה שנקרא קרוס פלטפורם, והכוונה שלנו זה להמשיך להתממשק למערכות חינמיות, ולאפשר בעצם לבעלי עסקים לאסוף מערכות חינמיות ולהפיץ אליהם תכנים שיווקיים או תכנים ערכיים. חלי יעקובס וירץ, תודה רבה. תודה רבה. ונראה אם ההפצה שעשיתם לרעיון שלך אצלנו אכן תישא פרי, ונראה גם אנחנו קפיצה בכניסות אלינו. תודה.